אוקיי, אני אכנס עם המשתמש שלך. אנחנו נלמד איך לעשות דוחות חודשיים, תראה שזה די פשוט. הכל עכשיו קצת איטי, אני ממליצה לך להתחבר דרך פיירפוקס. הכל בגלל ה-SSL, אז מה שעדיין לא עבר ל-SSL, עושה טיפה בעיות, שביניהם PC Magic. עניין של כמה ימים. אוקיי, מה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם פוסט חדש. עכשיו שים לב, הלכתי לפוסטים, כל הפוסטים, פתחתי את זה בחלונית חדשה. עכשיו אני כאן. אם אני אעשה חיפוש, אני כבר רואה את הפוסט שאני רוצה לשכפל, זה PPC, דוחות חודשיים, קידום ממומן בגוגל לשימוש. אבל שים לב, אני יכולה לעשות פה חיפוש פוסטים, ולכתוב PPC, ולמצוא אותו. אתה רואה כרגע זה הפוסט היחיד שמופיע. עכשיו אם אני אשים את העכבר עליו, יש לי מה נקרא קלון, לשכפל, ואני לוחצת עליו, אני יוצרת בעצם פוסט חדש. אם אתה רואה, יש לי PPC, דוחות חודשיים, בלה בלה בלה, העתק. עכשיו אני אלחץ עריכה. עכשיו מה שחשוב שתדע פה, זה שיש פה כמה עריכות. אם אני לוחצת פה לקלאסיק מוד, אני יכולה לראות את התצוגה הרגילה. אם אני לוחצת Back at Editor, יש לי עריכה שהיא יותר נוחה, עריכה שהיא נוחה בשבילך. בסך הכל זה כמו הדוח בוורד, זה אפילו יותר פשוט. כאן אתה כותב איזשהו פתיחה, כתבתי לך משהו, תערוך אותו מקסימום קצת. כאן אתה מזין את הטבלה. וכאן, אם אתה רוצה לערוך, יש פה 3 תמונות כמו שעשית בדוח, סתם לדוגמה. אני לוחצת כאן. אז אני יכולה להסיר את התמונה הזאת, להעלות תמונה אחרת, או לבחור קובץ, או לבחור מספריית המדיה איזושהי תמונה. נגיד בחרתי את זאתי, Set Image, Save Changes. נבחרה תמונה אחרת, אז אתה מחליף את התמונות, מילות החיפוש הפופולריות ביותר, המודעות הפופולריות ביותר, החתימה שלך כבר מוכנה, הכל כאן מוכן, תעשה עדכן. חשוב שתשנה את הכותרת. וזהו, נגיד שכבר שינית את הכותרת, שינית קצת את התוכן, את התמונות ואת הטבלה. אתה מסתכל מה הכתובת של הפוסט, בהצג פוסט, פתחתי את זה בחלון חדש, מעתיק אותו ושולח ללקוח אימייל עם שלום, לצפייה בדוח החודשי ככה וככה, שיהיה לכם חודש נפלא, בלה בלה בלה, להתראות.